יש כמה מקומות שנשאר בקבוצה, יש את הקישור שם, והרב, בבקשה, אתה צריך לקבל עוד מלכות שמיים ביחד איתנו. אני לא עושה את זה היום. גם אני אותנו. בשמחה רבה. איזה זכות. תודה, תודה לרב, תודה. איפה מחיאות כפיים לרב? טוב, ברשות מורנו ורבנו, הרב סולטן, שליטה, שבאמת איזה עבודת קודש הוא עושה, שהשם ייתן לו כוח הלאה והלאה, להגדיל תורה ולהדיר, ושיזכה לכל הברכות וכל העניינים, הישועות וגשמיות ורוחניות, וכן ירצון ונאמר אמן. שלום, שלום. טוב, ויהינו עם אדוני אלוהינו, עלינו מעשה ידינו כהנה, עלינו מעשה ידינו כוננהו, אדוני שפתי תפתח בי כדי תחרנו כשם עצמנו בשיעור תורה זה, לרפואת כל חולה וכל עמך בית ישראל, ולחזרה לשלום של כל החטופים והחטופות לביתם לחיים טובים ושלום, ולשמירה על כל חיילי צבא הגנה לישראל. מה זה? זה אמן שמושב זקנים. בעזרת השם לשמירה לכל חיילי צבא הגנה לישראל. יופי, מתחילים לשמוע. ושכל הרווקים והרווקות יזכו להתחתן השנה. וכולם יזכו לשלום בית אמיתי. אהבה, אחווה, שלום ורעות. עם דירה וריהוט. לעבוד קצת, להרוויח הרבה. להעיר לאישה באלף ולא בעין. שנזכה להתאחד ולא להיכחד. שנתעורר בלאפות ולא בכפות. שיהיה בינינו אהבת חינם. ושנזכה לבריאות, לשמחה ואמונה לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, כל הצדיקים האמיתיים שוכנה הפך קדושים אשר בארצים, הפך לרבנו הקדוש צדיק יסוד עולם, אנחנו מהכוח ומהשמחה, אמונה רבה, אנחנו מפגעים בשמחה, זכותו יגן עלינו וכל ישראל, אמן. טוב, יש לנו את הזכות, ברוך השם, תודה להשם, להגיע לפה. וזו זכות מאוד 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 גדולה, ושהשיעור יהיה לרפואת, מי שבי אחימותינו, הקדושות והתאורות, שרה, רבקה, רחל ולאה, שלח רפואה שלמה למאיה בת חנה, אל נא רפא נא לה, וכן יהי רצון ונאמר אמן, שדברי תורה יהיו לרפואתם. אנחנו נמצאים עכשיו ביחד, ברוך השם, אומר הבעל התניא הקדוש, הכוח של 10 יהודים שנמצאים ביחד, הכוח של מניין, הכוח של כל יהודי, של כל יהודיה, אבל שנמצאים ביחד, עכשיו אם יש לנו את הבבא סאלי, את הרב עובדיה יוסף, 9 צדיקים, כל אחד מהם קודש קודשים, כל אחד מלאך השם. אי אפשר להגיד קדיש, אבל אם יש 10 אנשים, אביב, אופיר, זה, 10, זה כוח שאפילו מלאך מיכאל, אם הוא נכנס בכזה מקום, הוא נשרף מהקדושה. ככה אומר הבעל התניא הקדוש, שנמצאים, וכל אחד מגיע, וכל אחד מגיע, פה גם הרב אמר לי שאתם מרחקים. אם יש לבן אדם 2 בתי כנסת בעיר שלו, לאיפה הוא ילך? לבית כנסת הקרוב או הרחוק? לרחוק. למה? שיהיה לו שכר פסיעות. להתאמץ על המצווה. שמגיעים ממרחק ומתאספים ביחד, עצם האספה, זה כבר דבר גדול, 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 גדול. אשרי יושב בביתך, מאושר מי שיושב בבית של השם. עוד, אם כבר מוסיפים דברי תורה, יעללו חסלה. ובאמת, אנחנו נמצאים במציאות לא פשוטה עכשיו. כל מה שאנחנו רואים, כל הנושא של האנטישמיות בעולם, כל הנושא של מה שקורה בארץ ישראל, כל הנושא של המלחמה בצפון, בדרום, חטופים, חיילים, זה ממש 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 לא פשוט. וזה מאוד קשה. אבל אנחנו צריכים לדעת שעם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. אפילו אם הרגליים כואבות. הרגליים שלנו כואבות, דרך ארוכה כואב לנו הרגליים. זה לא פשוט. והחושך הכי גדול, אומר רבי נתן, זה לפני עלות השחר. שיש חושך גדול, אז אנחנו צריכים לדעת שעוד מעט עלות השחר. ויש ניסיונות קשים. והניסיון הכי קשה של הבן אדם, והדבר היחיד שבן אדם צריך בחיים, אם אומרים לבן אדם, נותנים לך משהו אחד, שאתה צריך לבקש. מה בן אדם מבקש? כולם אומרים, העיקר זה הבריאות. רק הבריאות. אבל האמת, אם אומרים לבן אדם דבר אחד לבקש, מה אדם צריך לבקש? וגם כל מה בן... מה? להידבק באשם. יפה, לא לאשם ולהידבק באשם, נכון? לא, אבל מה בן אדם צריך? אמת. אמת. מה שבן אדם צריך בחיים זה רק אמונה. כל התורה וכל המצוות צריך להביא את הבן אדם לאמונה. והאמונה
זה המצרך הכי יקר בעולם והכי חשוב בעולם, וזה הדבר, כל רגע בחיים יש ניסיונות, לראות, לא לראות, לחשוב, לא לחשוב, לשמוע, לא לשמוע, לדבר, לא לדבר, ללכת, לא ללכת. כל רגע בחיים יש ניסיונות. ועד רבה, בורו עולם לא מביא לבן אדם ניסיון אם אין לו כוח לעמוד בו. והניסיון הכי גדול זה ניסיון האמונה. מה זה אמונה? אמונה זה שצריך לדעת שהקדוש ברוך הוא אבא שלנו. וכמו שאבא רוצה שיהיה טוב לילדים שלו, אני רוצה שלילדים שלי יהיה הכי טוב בעולם. כל בן אדם שנשוי ויש לו ילדים, רוצה שלילדים שלו יהיה הכי טוב בעולם. אבא, אמא, רוצים שלילדים יהיה הכי טוב בעולם. אני ילד שבורא עולם, וכל האהבה שיש בעולם, בין איש לאישה, בין הורים לילדים, אנחנו אומרים עוד מעט בתפילת ערבית, ואהבת את אדוני אלוהיך, שאני צריך לאהוב את השם. אבל לפני שאני אוהב את השם, אני אומר אהבה רבה אהבתנו, אהבת עולם אהבתנו. מה זה אהבה רבה? הרבה אהבה. יש איזה מישהו, אוהב איזה מישהי, הרבה. הוא מסכים לחתוך את הורידים בשבילה, לקפוץ מהגג בשבילה, הוא מת עליה, אוהב אותה. אבל זה יכול, זה היום זה ככה. אבל יכול להיות שמחר יהיה תסביך. יכול להיות שמחר כבר הוא לא אוהב אותה. זה אהבה רבה, זה הרבה אהבה, אבל זה לא אהבת עולם. אהבה רבה לפעמים זה אהבה שתלויה בדבר, בטל הדבר, בטל אהבה, אהבה של כסף. תודה רבה. אהבה של כסף, הלך הכסף, הלך האהבל, הלך היופי, לפעמים נשאר האופי, לפעמים לא נשאר האופי, בטל אהבה. אבל האהבה שהקדוש, אהבת עולם, זה אהבה של דם, זה אהבה של נצח. קדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אהבה רבה ואהבת עולם. והדבר הכי קשה בעולם, והניסיון האמונה הכי קשה בעולם, בדיוק אמרתי לו מקודם, שראיתי בתפילה בסידור, שהוא אומר, אלוהי נצור לשוני מרע. מה זה אלוהי נצור לשוני מרע? בורו עולם, אלוהים, תנצור את הלשון שלי שאני לא אדבר רע. שאני לא אדבר לשון הרע, שאני לא אדבר רע, שאני אדבר טוב, שאני אחשוב טוב. אבל הוא אומר, מה זה אלוהי נצור לשוני מרע? שאני לא אדבר על בורי עולם שהוא רע. שאני לא אחשוב על הקדוש ברוך הוא רע. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, שאני לא איפול מהנקודה שאני חס וחלילה, חס ושלום, ישכח שהשם אוהב אותי. הוא אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל האהבה שיש בעולם, זה כעין וכאפס כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. והוא אומר, אם בן אדם היה יודע כמה השם אוהב אותו, היה רץ אחרי בורא עולם כמו שהוא רץ אחרי החיים. בן אדם בשביל לחיות יעשה הכל. והניסיון של האמונה, האמונה אומרת שהקדוש ברוך הוא אבא שלי. והוא אוהב אותי. והוא אוהב אותי לא בגלל המעשים שלי, לא עכשיו, אם אני עשיתי עבירה, הוא לא אוהב אותי. לפעמים, אדם עובר עבירה ואז הוא אומר, מה? עכשיו, שם לא אוהב אותי? זה לא נכון. קדוש ברוך הוא אוהב אותי אהבה שלא תלויה בדבר. וזה האמונה. האמונה זה שהשם אוהב אותי. שהשם יודע יותר טוב ממני מה טוב לי, הוא כל יכול, הוא לא מוגבל. אני ראיתי איזה ילד, במצב לא פשוט, שהשיעור יהיה לרפואתו. והוא אמר לי שקשה לו מאוד באמונה. עובר טיפולים, כימותרפים, והנשירה של השיער, ודיברתי איתו הרבה, הוא אמר לי, תחזק אותי באמונה. ודיברנו הרבה באמונה. אז אמרתי לו, נכון, אמא שלך לא עוזב את המיטה, היא כל הזמן לידך. הוא אומר לי, כן. והיא תעשה הכל שיהיה לך טוב. עכשיו, אם היא יודעת, אם יש איזה טיפול מסוים שיכול להציל אותך, היא תעשה את זה, כן. והיא רוצה שיהיה לך טוב, כן. והיא תעשה הכי טוב בעולם שיהיה לך, כן. עכשיו, בורא עולם עוד יותר רוצה. אבל מה שאנחנו לא רואים את זה הרבה פעמים, זה הניסיון של האמונה. אם אני מבין, אני לא מאמין. אם אני מבין, אני לא מאמין. בן אדם עכשיו זכה בלוטו, מתחיל לרקוד, דקה, הקדוש ברוך הוא, אנחנו מביאים אותך. זכרת? הוא לא אוהב את הקדוש ברוך הוא, אוהב את הכסף. בן אדם שהוא מצליח, שיש לו זיווג, ויש לו פרנסה, והוא בריא, בגוף, בנפש, הכל מסתדר לו. והוא אומר, זה לא אמונה, זה הבנה. אם בן אדם מבין, הוא לא מאמין. אבל איפה זה האמונה? איפה שנגמר השכל? שם מתחילה האמונה. אני עושה טוב ואני לא מצליח. ובן אדם עושה רע והוא מצליח, זה ניסיון של אמונה. אבל האמונה אומרת שהקדוש ברוך הוא אבא שלנו, ואוהב אותנו אהבה שלא תלויה בדבר, ותמיד יהיה רק טוב. וזה ניסיונות כל רגע ורגע בחיים, זה ניסיונות של אמונה. ולכן בן אדם צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו את האמונה וללמוד את האמונה. השכל של האמונה זה שכל הכי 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 שאפשר להתקדם איתו כל הזמן. כי כל רגע ורגע בחיים יש ניסיונות של אמונה. ובורא עולם מדבר איתנו. אבל איך הוא מדבר איתנו? כי לא יראה אני אדם וחי. הוא מדבר איתנו דרך המעשים של היום יום. אם באדם יפתח את העיניים, הוא כל הזמן יראה את הקדוש ברוך הוא. מה זה נקרא יראה את הקדוש ברוך הוא? האישה זה בורא עולם. הילדים זה בורא עולם. החברים זה בורא עולם. כל הזמן.
והוא נותן לנו הזדמנויות. ומה שיש לבן אדם יצר הרע, מה זה יצר הרע? יצר זה אותיות צייר. כל התפקיד של היצר הרע זה לצייר לי שאני רע. זה לצייר לי שהעולם רע. זה לצייר לי שהבורא רע. זה לצייר לי... והתפקיד שלנו זה יצר הטוב. זה לייצר ולצייר טוב. יצר זה אותיות צייר. שברגע שאני מצייר לעצמי שאני טוב, אז אני אהיה טוב. כל העניין של המחשבה, הבא השם טוב הקדוש אומר, תחשוב טוב, יהיה טוב. מחשבה זה אותיות בשמחה, בן איש חי אומר. המחשבה יוצרת מציאות, זה באמת דבר כל כך אמיתי. למה? כי זה ניסיון מאוד מאוד קשה. א' זה אמונה, ב' זה ביטחון, ג' זה גאולה. מה זה דאגה? א', ג', ד' ו-ה'. איפה הבית? אם יש בית, יש זה ביטחון בקדוש ברוך הוא, אז יש עוד בית, שזה בריאות, ואז אין דאגה. כי הדאגה זה פגם האמונה. ובאמת, למה זה דבר כל כך חשוב? כי הפתרון האמיתי לכל הבעיות שיש בעולם, לכל הדברים שיש בעולם, זה האמונה. אם אני מאמין, אני לא כועס. אם אני מאמין שהכל מהשם והכל לטובה, אני לא כועס. מה יש לי לכעוס? הכל מהשם והכל לטובה. ולא משנה מה הסיטואציה שבן אדם עובר בחיים, קבל את זה באמונה. אם אני מאמין, אני לא מקנה. מה ששלי, שלי, מה שלא שלי, כנראה לא בשבילי. מה ששלי, יגיע עד אליי. מה שלא שלי, גם זה אצלי, קחו את זה ממני. זה האמונה. האמונה, אני לא מסתכל על מה שלא שייך לי. אני לא מתבאס אם משהו לא מסתדר כמו שאני רוצה. אני מרוצה, אם לא הולך כמו שרוצים, צריך לרצות כמו שהולך. ושמה זה, ובאמת זה ניסיון של אמונה. הניסיון כל רגע ורגע בחיים, זה ניסיון של אמונה. למה? כי אני מתכנן ככה. רבות מחשבות בלב איש. אבל צריך לדעת, הצעת השם היא תקום. מה זה הצעת השם היא תקום? שזה האמיתי, זה לא מה שאני רוצה. האמיתי זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. בטל רצונך מפני רצונו. וזה ניסיון כל שנייה של חיים. וברגע שבן אדם, כמה שאדם מסתכל על, על החיים, בעין של אמונה, כי זה לא משנה מה יש לבן אדם. לא משנה מה עובר על הבן אדם. זה משנה איך בן אדם מסתכל על מה שעובר עליו. זאת אומרת, שתי אנשים יכולים לבוא לאותו אירוע. אחד יכול להיות מבסוט, שמח, שני מבואס. למה? שתיים היו באותו אירוע. שאלה איך הם הסתכלו על זה. בן אדם גם בעבודה שלו, יום אחד הוא מבואס על החיים, עצבני על כל העולם, יום אחד הוא שמח. למה? כי זה עניין של הסתכלות, עניין של משקפיים. ואנחנו צריכים בחיים עין של אמונה. היה איזה מלך שהיה עיוור בעין אחת והיה חסר לו רגל. והוא בא לכמה ציירים, אמר להם תציירו אותי. ומי שמצייר ציור יפה מקבל פרס. ומי שמצייר ציור לא יפה מקבל עונש. בא צייר אחד, צייר את המלך. כולו שתי עיניים, שתי רגליים, בצורה מושלמת. המלך הביא לו עונש, אמר לו, מה זה? זה שקר. הוא אומר לו, אני לא רואה בעין אחת, ואין לי רגל אחת, מה אתה מצייר ככה? זה שקר. נתן לו עונש. בא עוד צייר, צייר אותו בלי רגל ובלי עין, כמו המציאות. אמר לו, מה? ככה זה כבוד למלך? שאתה מצייר אותו בלי עין ובלי רגל. פה אתה מכיר אותי, אבל לא כל המדינה מכירים אותי. יראו את הציור הזה שלך, זה נתן לו עונש. בא הצייר השלישי מסה, צייר את המלך, יושב על סוס, ומנסה לצוד איזה זה ככה עם העין. אז עין אחת סגורה, שהוא מנסה לצוד איזה משהו, זה סוגר את העין, ורואים אותו רק צד אחד את הרגל, כי רואים אותו על הסוס, אז לא רואים את הרגל השנייה. אז את הרגל השנייה לא רואים, עין אחת רואים סגורה, המלך אמר לו, יפה, טוב ציירת. צריך לדעת איך לצייר את הדברים, צריך לדעת איך להסתכל על הדברים בחיים. באים לבן אדם, מביאים לו דף לבן עם נקודה שחורה. אומר לו, מה אתה רואה? הוא אומר, נקודה שחורה. למה להגדיל את השחור? למה לא להסתכל על הלבן? בחיים, זה לא משנה מה אני עובר, זה משנה איך אני מסתכל על מה שאני עובר. וזה משנה, חוץ ממה שמה פה שבעולם יחליט ככה זה יהיה. אז עדיף שבן אדם יקבל את זה בשמחה ובאמונה. אבל זה לא בדיעבד, בדיעבד זה משהו שכבר קורה. צריך לדעת שמה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה הכי הכי ראוי ככה. זאת אומרת, זה הכי טוב. אני לא יודע מה טוב, הוא יודע מה טוב. פעם אחת, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, הקדוש ראה איזה בן אדם רץ. הוא אומר לו, לאן אתה רץ? הוא אומר לו, לפרנסה, אני הולך לעבוד. הוא אמר לו, מי אמר שהעבודה שלך שמה? אולי העבודה שלך שמה ואתה בורח מזה.
אנחנו לא יודעים מה טוב לבן אדם. השם הוא יודע מה טוב. הוא כל יכול, הוא לא מוגבל. הוא יודע יותר טוב מאיתנו. וזה ניסיונות חזקים. עכשיו, כל התקופה הזאת, זה ניסיונות קשים, קשים, קשים של אמונה. כשאנחנו רואים כאלה דברים, זה מחליש אותנו. כל אחד וכל אחת בעולם שרואים את הדברים האלה. והתפקיד שלנו זה גם הרבה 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 להתאחד, אהבת ישראל. כי כולנו באותו ספינה. בן אדם בספינה עשה חור, אומרים לו, מה אתה עושה חור? כולנו טובים. הוא אומר, לא, אני עושה רק במקום שלי. אבל בסוף כולם באותו ספינה, כל עם ישראל ביחד. גם הרבה להתאחד, אהבת חינם, אהבת ישראל. וגם הרבה אמונה, ללמוד אמונה, לבקש אמונה, להסתכל על הדברים בעין נכונה. כי באמת מאוד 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 קשה. זה ניסיון מאוד קשה. והאמונה אומרת שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. הוא אבא שלנו. הוא כל יכול. הוא לא מוגבל. אבל יש הרבה ניסיונות. הדבר הראשון צריך לדעת מה מפיל אותנו? המעשים. אנחנו בשר ודם. איך אנחנו נתגבר על העץ הרע? העץ הרע הוא מלאך, הוא מאש. אנחנו בשר ודם. איך נתגבר עליו? וגם מה התביעה כל כך קשה עלינו? איך אנחנו נצליח באמת להתגבר על כל היצרים, על כל הניסיונות? זה ניסיונות קשים. אז איך נצליח להתגבר על כל הניסיונות? מה התביעה לבן אדם? הרי הניסיונות הם כל כך קשים, הכל זמין, הכל לבן, כל רגע ורגע. יש כל כך הרבה ניסיונות, כל כך הרבה קשיים, בכל תחום. אז מה התביעה לבן אדם? יצרו של אדם מתגבר עליו כל יום, הוא מבקש לעמיתו. היצר הרע יוצא בחוץ עם קלצ'ניקוב, רוצה לפרק את הבן אדם. הבן אדם הוא בשר ודם. אז מה התביעה עלינו? מה זה מה? לא, זה באמת שאלה. יפה. יצרו של אדם מתגבר עליו... אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. יפה. אז התביעה על הבן אדם, זה לא למה הוא נפל. למה הוא נפל? כי היה לי יצר הרע. כי היצר הרע הוא מאש, ואני בשר ודם, כי יש את כל הניסיונות, כל האינסטגרס, וכל האישונים, הימורים, הכל. בעזרת השם שנזכה לעזוב את החומר ולשמור את העומר. בעזרת השם. התביעה לבן אדם, זה קודם כל על הרצון. העיקר זה הרצון, מה שמניע את הבן אדם זה רצון. הרצון זה אותיות צינור. כל דבר שבן אדם עושה בחיים, וזה היצר הרע משכיח מאיתנו. כי אנחנו מסתכלים, האדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. אנחנו מסתכלים על התוצאה. קדוש ברוך הוא מסתכל גם על הדרך, לא רק על התוצאה. אנו עמלים ואין עמלים. אנחנו עמלים, מקבלים שכר, אין עמלים ולא מקבלים שכר. מה הכוונה? עכשיו, אני מזמין, אני רוצה עכשיו ארון. אני הולך לנגר, מזמין ארון. הנגר עבד על זה, על העץ הזה הרבה זמן. עבד על זה ימים ולילות. בסוף היה איזה פדיחה, איזה תקלה. אין. הכל שבור, אין ארון. עכשיו הוא מגיע אליו, הוא מתחיל לספר לי, תשמע, עבדתי על זה 50 שעות, ופה ושם. הוא מביא לי איזה שבור, אני אשלם לו על זה? לא. כי אני, בתור בן אדם, בתור בשר ודם, מה אני מסתכל? על תוצאה. אני לא מסתכל על הדרך. אני אומר לו, הזמנתי אצלך ארון, אני מאוד מעריך שעבדת קשה, מאוד זה. יש לך ארון או אין לך ארון? הוא מקבל... שכר על התוצאה, לא על העמל. אנו עמלים והם עמלים. אנו עמלים ומקבלים שכר, הם עמלים ואינם מקבלים שכר. הקדוש ברוך הוא מסתכל על כל דבר ודבר. לא רק על היד, גם על הדרך אל היד. כל שום דבר טוב קונה הכל. ראיתי מקודם בסידור פירוש, מה זה קונה הכל? הקדוש ברוך הוא קונה כל מצווה שאני עושה. כל פעם אחת שאני מתגבר על מידת הכעס. כל פעם אחת, אפילו כעסתי, אבל התגברתי טיפה באמצע. קצת הורדתי את הכל. הקדוש ברוך הוא קונה הכל. הקדוש ברוך הוא קונה הכל. כל נקודה טובה. רבי שמעון בר יוחאי כותב בזוהר הקדוש, שום רצון טוב לא הולך לריק. אני רוצה לעשות טוב. אני חושב לעשות טוב. בורא עולם רואה את זה, הוא בוחן כליות ולב. ואנחנו מסתכלים על התוצאות. אבל אנחנו לא מסתכלים על הדרך. אבל בורא עולם מסתכל גם על הדרך. ושום נקודה טובה לא הולך לריק. והעיקר זה הרצון. מה זה נקרא עיקר זה הרצון? אומר הרב בן אדם, שכולם יהיו בריאים עד 120, אחרי 120 הוא אומר, בן אדם יראה בשמיים, שמה שהקדוש ברוך הוא באמת רוצה, זה את הרצון. ואת הרצון יכולים לקחת לבן אדם הכל.
יכולים לקחת לבן אדם את הבגדים, יכולים לקחת לבן אדם את הכסף, יכולים לקחת לבן אדם גם את הדיבור. אומרים לבן אדם, תגיד שאתה שונא את ההוא, אם לא הורגים אותך. הוא אומר שהוא שונא אותו, אבל בלב הוא לא שונא אותו, זה הרצון. הרצון זה הדבר הכי עמוק. ולכן אדם צריך כמה שיותר להתחזק ברצונות טובים. זה לא משנה באיזה מציאות אני נמצא, אבל אני צריך שהרצונות שלי יהיו רצונות טובים. זה דבר ראשון. דבר שני, להאמין בכל נקודה טובה, ומעט מהאור דוחה הרבה מן החושך. ולדעת שהקדוש ברוך הוא לא מביא לבן אדם ניסיון אם אין לו כוח לעמוד בו. ואם בן אדם יפתח את העיניים, אומר הרב, התביעה לבן אדם זה לא על משהו שהוא נפל בעבירה. למה? כי יש לי יצרה גדול, אז נפלתי בעבירה. התביעה לבן אדם, קודם כל, למה לא רציתי לעשות טוב? ומה הדבר שני? למה לא ביקשתי עזרה? הרי באמת אני לא יכול להתגבר, כמו שהוא אמר, איך קוראים לך צדיק? אסף. כמו שאסף אמר, יצרו שאדם מתגבר עליו, אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לו, הוא לא יכול. אבל מה? אני צריך לבקש עזרה. הקדוש ברוך הוא עוזר לי, אבל אם אני מבקש עזרה, למה? כי יש בחירה בעולם. אם בן אדם היה מדליק אש בשבת, מתחשמל. מניח תפילין, מרוויח מיליון דולר. כולם היו מניחים תפילין, כולם היו שומרים שבת, כל בנות ישראל הולכות בצניעות, אף אחד לא מדבר לשון הרע, אין פה בחירה. השמש אין לה בחירה, היא רובוט. או, שמעתם מה אומר, עד קטן, אם הילד לא ירים את הידיים, אבא לא ירים אותו. זה סוד מאוד גדול. רבי שמעון בר יוחאי כותב בזוהר, הקדוש הרי השם יודע הכל. אז למה הוא רוצה שנדבר איתו? והוא גם עושה את הכל. אז הוא אומר שיש בזה סוד מאוד גדול, שיש לקדוש ברוך הוא, כמו שילד קטן אומר אבא, אז כולם שמחים. מה זה, אתה כל הזמן אומר אבא, אף אחד לא מתייחס. ילד קטן אומר אבא, אמא, כולם שמחים. ילד קטן מתחיל ללכת, מוכרים לו כפיים. מה זה, אני רץ, אף אחד לא מסתכל. הוא מדבר שעות, אף אחד לא מתייחס. ילד אומר אבא, ואומר רבי שמעון בר יוחאי, כל העולם הזה זה להראות לנו מה הולך למעלה. שבורא העולם שומע, אחת הילדות שלו שמדברת איתו, אחד הילדים שלו שמדבר איתו, אומר לו, אבא, הוא אומר, אין שמחה יותר גדולה מזה. אפילו שהוא יודע, הוא רוצה שנספר. שבן אדם מדבר, שבן אדם מספר, שבן אדם מבקש, שבן אדם צריך לבקש עזרה, על ידי שאדם מבקש עזרה, על ידי זה הוא זוכה לניסים מעל הטבע. ולפעמים בורא העולם עושה לנו דברים רק בשביל שנדבר איתו. כי הוא רוצה שנתקרב אליו. וכל הקרבה וכל הקשר זה רק על ידי דיבור. דבר עם השם, הכל יתגשם. כשאדם מדבר, על ידי זה הוא מתחבר. הדיבור, כל קשר בבני זוג, זה רק דרך הדיבור. ולדיבור יש כוח מאוד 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 גדול. מילה זה אותיות יהלום. חיים ומוות ביד הלשון. לדיבור יש כוח מאוד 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 גדול. ואנחנו לא יודעים מה זה כוח של דיבור. הייתי באיזה מקרה קצת מורכב של שלום בית. אז הוא קצת היה דלוק, קצת עצבני וזה. הגעתי עם אשתי, עשינו להם שלום בית. אז ישר, הוא אומר לי, הרב, שמע, אני אף פעם לא בגדתי בה. אף פעם לא הרבצתי לה, אף פעם לא הרמתי את היד. הבאתי לה כסף, תראה איזה רכב קניתי לה. מעל מיליון שקל, תראה איזה בית, תראה איזה משק. תראה, כל החיים שלי זה בשבילה, וזה, וכולו עצבני. אף פעם. אז זה התחיל לדבר, התחיל לדבר. פתאום היא עצרה אותו. היא אמרה לו, אני הייתי מעדיפה שתרביץ לי, ולא תגיד לי מה שאתה אומר לי. ככה היא אמרה. למה? כי מילה, אחרי שנים, האישה יכולה לזכור איזה משפט, איזה מילה, איזה משהו שהוא אמר לה. כן, איזה אחת אמרה לבעלה, תגיד לי מילה, מה אמר לה, תשרפי. אז היא אמרה לו, למה אתה לא אומר לי שאתה אוהב אותי? אמר לה, אני אמרתי לפני כמה שנים, אם יש שינוי, אני אתכן. צריך כל יום, חיים מוות ביד הלשון, מילה זה אותיות יהלום. מילים טובות צריך כל הזמן. מילת, אין דבר יותר גדול ממילה טובה. האישה צריכה, רק דבר אחד אומר הסטייפלר, מה היא צריכה לדעת? שבעלה אוהב אותה. ואיך זה מתבטא? רק בדיבור. שאדם מדבר מילה טובה, שאדם יודע באמת, אתם יודעים כמה קשה לבן אדם להגיד לשני מילה טובה? אני הולך הרבה פעמים לזוגות, אנחנו עושים הדרכה,
איך מדברים שיחה? מה זה לא להעיר? מה זה לוותר? מה הכוח של מילה? אז אני אומר לו, תגיד לה חמש דברים טובים. תגידי לבעלי חמש דברים טובים. כמה קשה? תחילים לחשוב. אתה נמצא עם בן אדם כל הזמן. קשה? כן, קשה להגיד מילים טובות. קשה לבן אדם להביע את עצמו. והנושא של הדיבור, של ההידברות, הבעל עם האישה, האישה עם הגבר, זה מאוד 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 קשה, וזה עבודה. ובאמת, אם אנחנו מדברים על שלום בית, זה מצרך מאוד יקר, מצרך מאוד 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 חשוב, ומאוד מאוד מאוד קשה. ויש בזה הרבה יצר הרע. הזוהר הקדוש אומר שיש יצר הרע מיוחד לעשות מחלוקת. לעשות מחלוקת. כן. הוא אומר, יש יצר הרע מיוחד שכל התפקיד שלו לסכסך בבני זוג. כך כתוב בזוהר הקדוש. וזה העבודה. ולכן, שבן אדם מתחזק ברצון, ובן אדם מתחזק כמה שיותר, לבקש עזרה. יש איזה סיפור, היום אומר את זה הרב פינקוס, אבל זה משל החיים. כל הניסיונות שיש לבן אדם, אומר, התביעה לבן אדם, זה לא מה, למה נפלתי, למה נפלתי, כי היה לי הצערה. תביעה עליי, למה לא רציתי להתקרב? התביעה עליי, למה לא ביקשתי עזרה? הרי אין מי שמבין אותי, רק מי שיצר אותי. מי שנתן את הבעיה, הוא ייתן את הפתרון. אני יצור, יש יוצר, אני נברא, יש בורא. הבורא העולם נתן לי ניסיון, הוא נתן לי כוח לעמוד בו. אבל ברגע שאני רואה ומרגיש שאין לי כוח, אז אני צריך לבקש ממנו עזרה. והידי שאני אבקש ממנו עזרה, הוא יעזור לי. וגם לפחות אני ביקשתי עזרה, לפחות עשיתי את ההשתדלות. הוא אומר, היה פעם איזה מנהל בית חולים, שעשה חתונה לבת שלו. באותו יום, כל הצוות הלכו איתו ביחד. הוא לקח איזה בן אדם, אמר לו, אתה אחראי על המחלקה פה. אתה תהיה פה, תהיה אחראי על המחלקה, ונתן לו הוראות. חדר אחד, החולה הזה צריך ככה וככה. נתן לו הוראות לכל חולה, לכל מטופל, לכל מטופלת. טוב, הבן אדם התחיל, אומר לו, אם יהיה לך אומס, מה תעשה? יש לך פה לחצן מצוקה. אתה לוחץ על הלחצן, יבואו הרבה צוות לעזור לך. תלחץ רק על הלחצן, יבואו צוות לעזור לך, ואתה... טוב, הבן אדם מתחיל לטפל בחדר מספר 3, איזה בן אדם מבוגר, כואב לו אגב, זה, מתחיל לטפל בו, איזה חצי שעה, 40 דקות, בינתיים צפצופים, חדר 3, חדר 7, חדר 8, עובד קשה, כל הלילה הולך לסיים את המשמרת, באים אליו, לוקחים אותו ישר לכלא, לבית האסורים. מה ראשי תיבות כלא? כאן לומדים אמונה, בכלא כולם מתחזקים, כיפו, ציציות, כולם חוזרים בתשובה ולא בטרמפים, כולם שם, אתה רואה אותם. מה ראשי תיבות אגף? אני גם פה, כל אחד. בקיצור, ראו בכלא, יושב, רואים אותו שם, כולו, בא, מתפלל, צועק. באים אליו ואומרים לו, יש לך משפט, מגיע למשפט, אומרים לו, אתה מואשם? אומר להם, במה? אומרים לו, שמע, יש בן אדם, ההוא לא קיבל חמצן למוח, ההוא לא זה, ההוא זה, רשלנות רפואית. אומר, רשלנות רפואית? איזה רשלנות, עזרתי לזקן בחדר 3, עזרתי לזקנה בחדר 7, עזרתי להוא, הבאתי, מה יכלתי לעשות? אומרים לו, גם אם לא יכלת לעשות, היית צריך לבקש עזרה. היית לוחץ על לחצן מצוקה, היית צריך לבקש עזרה. בן אדם יבוא אחרי 120 לשמיים, יגידו לו, למה לא אומר, מספיק חיבדת את ההורים? למה היית מדבר לשון הרע? למה ככה? למה ככה? למה ככה? יגיד להם, מה? אני היה דבר שאותו הקפדתי ממש ממש ממש. אני עשיתי רק את זה ואת זה והתמקדתי בזה כל החיים. זה וזה לא יכלתי. יגידו לו, גם אם לא יכלת, אבל היית צריך לבקש עזרה. מה זה לבקש עזרה? לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לבקש מבורא עולם, ריבונו של עולם, אין לי כוח, אני לא מצליח להתגבר על היצרה. תן לי כוח להתגבר על מידת הכעס. לעשות השתדלות, לפחות לקרוא איגרת הרמב"ן, מה זה חומרה של עמידת הכעס. ללמוד על הגאווה, על האגו, איך מתגברים, איך שמחים, איך מקבלים אמונה. לפחות גם לבקש עזרה, וגם לעשות למידה, להבין את החיים. להבין מה המשמעות של החיים. ולכן באמת שאנחנו נמצאים בתקופה כל כך לא פשוטה, וכל כך קשה, קודם כל צריך לדעת, בצער הרחבת לי, בתוך הצרות יש הרחבות. בתוך הדברים הכי קשים, הקדוש ברוך הוא, בכל דבר, בכל דבר, נותן אור. וזה שמתחזקים באמונה, רצונות טובים.
ומחשבות טובות, לחשוב טוב יהיה טוב. וברגע שגם מוצאים נקודות טובות, שמסתכלים על הדברים הטובים, ויודעים ומתחזקים שאין עוד מלבדו. יש סגולה גדולה, רבי חיים וולוז'ין אומר שאדם, הוא אומר אין עוד מלבדו. אמרתי את זה גם להרבה חיילים והרבה, שלא משנה איפה שנמצאים בכל מיני מקומות, שבן אדם אומר אין עוד מלבדו, וחושב במחשבה שלמה שאין שום כוח אחר בעולם חוץ מהקדוש ברוך הוא. אף אחד לא יכול לעשות לי טוב, אף אחד לא יכול לעשות לי רע, אם לא בגזרת הבורא. והכל והכל והכל, והשם יתברך הוא אבא שלי ואוהב אותי, והוא אומר חזק, אין עוד מלבדו. הוא אומר, סגולה להינצל מכל צרה, שום דבר, לא יכול לקרוא לבן אדם שום רע. וברגע שמתחזקים גם בתודה, לא להגיד אוף, להגיד פרק אוף. מא' עטף זה אבא תודה. ברגע שאומרים תודה, ובפרט, הרבה אנשים רואים בזה ניסים, שזוכים להגיד תודה על קשיים. חוק התודה זה דבר שיש קושי לבן אדם. האדם יושב לבד עם הקדוש ברוך הוא ואומר לו תודה, ריבונו שלם, אתה אבא שלי. אתה כל יכול, אתה לא מוגבל, אתה יודע יותר טוב ממני מה טוב לי. להשלים עם השם, קשה, קשה לנו להשלים בורא עולם. קשה לנו לא לחשוב, אני מדבר על הסיטואציות של החיים. תכלס, לכולם יש אמונה. כל יהודי יש לו אמונה. רבי נחמן מברסלב אומר, אם בן אדם יגיע למצב שבאמת האדם יכפור בקדוש ברוך הוא באמת, הנשמה שלו לא תסתדר עם הגוף. למה? כי לכל יהודי ולכל יהודייה יש אמונה. אדם יש הצרה למי פונה? לקדוש ברוך הוא. יש הרבה חסימות, יש הרבה חסימות בחיים. אני פעם אחת הייתי באיזה מקום, הגעתי לאיזה שיעור תורה, בא איזה בן אדם, התחיל לדבר על השם, לכלוכים, דיבר ממש, השם ישמור. אמרתי לו, שמה, אני מעדיף, שנייה לפני שאני מתחיל את השיעור ולפני זה, אני מעדיף לא להיכנס איתך עכשיו לדיון או משהו כזה, רוצה לשאול אותך שאלה. אמר לי, כן. אמרתי לו, תגיד לי, אתה אוכל שריפסים, קלמרים, מאכלות אסורות? הוא אומר לי, כן, איך אתה יודע? אמרתי לו, אני לא יודע, אני שומע. אם אתה מדבר ככה על בורא עולם, ואתה יהודי, אז יש לך חסימות. מה זה החסימות? אולי אתה אוכל לא כשר. הוא אמר לי, כן. אחרי זה גם, ברוך השם, הוא התחזק הבן אדם. יש חסימות. כמו ששלמה המלך אומר, רבנותיכם היום מבדילים. לפעמים בן אדם עושה דברים מסוימים, יש לו חסימות. אבל אמונה יש לכל יהודי. לכל יהודייה יש אמונה. רבי נחמן מברסלב אומר, האמונה טבועה בנו בנפש, בנשמה, ובן אדם, באיזה סיטואציה בחיים וזה, הוא יפנה לקדוש ברוך הוא, סימן שיש לו אמונה. אבל מי, מה שיש לי אמונה, לחיות אמונה זה שמיים וארץ. לחיות האמונה זה לקבל את הכל בשמחה. לחיות באמונה זה לא לחלוק על הקדוש ברוך הוא. זה עכשיו קרה לי משהו, אני תכננתי א', ובורא עולם תכנן אחרת, להגיד לו תודה. והתודה זה לא על מה שמסתדר לי. על מה שמסתדר לי, תודה תמיד זה טוב. אבל השלמות של האמונה, שמה זה אמונה? כשאדם אומר תודה זה סימן שיש לו אמונה. למה אני אומר תודה? אני ראיתי בדיוק בדרך בספר, ספר שנקרא שערב בתודה. הוא אומר, כל מה שאנחנו סובלים היום בגלות, כל כך הרבה זמן, כל הצרות שסובלים, הכל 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 הכל, כל מה שעם ישראל סובל, למה? זה בגלל כפיות טובה. חטא אדם הראשון, בורא עולם אומר לו על החטא וזה, מה הוא אומר לו? האישה אשר נתת עמדי, הוא כפר בטובה. הקדוש ברוך הוא הביא לך אישה, אתה מפיל את התיק עליה, כפיות טובה. משה רבנו, כל כך מוסר נפש בשבילכם, בחטא העגל, מה הם אומרים? יוצאים, מדברים למשה רבנו, חטא המרגלים, עוד רגע נגיע למרגלים, על שלא היה להם אוכל, עם הסלב, כל היציאה של מצרים, הלשון הרע שהם דיברו במצרים, הכל, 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 זה כפיות טובה. והדבר הכי חמור, זה החטא המרגלים. בורא עולם אומר, טובה הארץ מאוד מאוד. ובוא נשאר אומר, ארץ ישראל זה המקום הכי טוב. ארץ זבת חלב ודבש, ארץ אשר כל בה, הכל יש בארץ. הרבי מלובביץ' אמר, אם התורה כותבת שיש הכל בארץ, אז כל הטוב שיש בעולם יש בארץ. קצת יצחק תשובה מצא, מקווה שעוד לא מצאו את כל הנפט, עוד לא מצאו את הכל, אבל בארץ יש הכל. אם התורה אומרת, תורה אמת. ארץ זבת חלב ודבש, ארץ אשר כל בה. מה הם אמרו? אנחנו רוצים לבדוק.
הקדוש ברוך הוא אמר, שלח לך אנשים. אני לא לוקח את הבחירה. הסוד של הבריאה זה שיש לנו בחירה. הקדוש ברוך הוא שמח מאוד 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 מאיתנו, שיש לנו יצר הרע ואנחנו מתגברים עליו. כי מלאכים יש לו הרבה בשמיים, רובוטים יש לו הרבה. אביא את התהילה מקרוצי חומר. עכשיו אני יכול ללכת לכל מגרש כדורגל ולשים גול. אני יכול ללכת לכם לטדי לשים גול. אני יכול ללכת לכם לכל מגרש כדורגל לשים גול. אפילו יותר, אפילו 10 גולים, 20 גולים. אז מה הרעיון במשחק כדורגל? הרעיון במשחק כדורגל זה שיש לי קבוצה שהיא נגדי, ולא רוצים לתת לי להכניס את הכדור. יש לי זמן מסוים, קבוצה מסוימת, תחרות, ובואו נראו אותי מתגבר, וגם שאני מוגבל בזמן, ושיש לי מתנגדים, ובואו נראו אותך נותן את הגול. כל החיים זה משחק כדורגל גדול. שאלה מי נותן את הגול, היצר הטוב או היצר הרע. אבל כל החיים זה משחק כדורגל גדול. ומה הרעיון? באמת לתת את הגול, באמת להתגבר, באמת לנצח, איזה הוא גיבור, הוא כובש את יצרו. שיש לבן אדם ניסיון, ואדם עומד בניסיון, לקדוש ברוך הוא שווה הכל, שווה לבורא עולם כל העולם, כל הניסיונות הכל, בשביל פעם אחת להתגבר על היצר הרע. אביא את התהילה מקרוצי חומר. עכשיו, ושבן אדם עומד בניסיון, וואו, זה מרים את הבן אדם, נותן לבן אדם כוח, והשם יתברך שמח בזה, שמחה אינסופית. ותדעו שבורא עולם אוהב אותנו אהבה כל כך גדולה, שאי אפשר לתאר בשכל. וזה ניסיון מאוד גדול. אלוהי נצור לשוני מרע, שאני לא אדבר על בורא עולם, שאני לא אחשוב רע על בורא עולם, שאני יודע שמה שהקדוש ברוך הוא עושה זה הכי טוב. פעם אחת אחד הגיע לחפץ חיים, חפץ חיים שאל אותו מה נשמע, אמר לו בסדר, יכול להיות יותר טוב. אמר לו זה כפירה. מה שהשם עושה זה הכי טוב. אם היה יכול להיות יותר טוב, היה עושה יותר טוב. מה שהוא עושה זה הכי טוב. וזה באמת ניסיון. והאמונה אומרת שהקדוש ברוך הוא יודע, אנחנו רואים עד לפה. אבל ברור העולם רואה בלי סוף. ומה שבן אדם חושב, איזה אחד נכנס לניתוח, הוא ראה איזה רופא חותך לבן אדם. מתחיל לצעוק על הרופא, הוא אומר לו, שמה, מה אתה הורג אותו? מה אתה חותך לו? רוצח? הרופא אומר לו, שמה, יש לו גידול, אני מציל אותו. האדם יראה לעיניים, בן אדם לא מבין באמת מה טוב. אחד יגיע לבית כנסת, הוא רואה מעלים איזה בן אדם, בן 90 לתורה, אמר, טוב, מכבדים את המבוגרים. פתאום הוא רואה מעלים ילד בן 13, פתאום עוד פעם, בן אדם בן 70, הוא אומר, מה, אין פה סדר? אומרים לו, יש סדר, זה כהן, זה לוי, זה לפי אות א', זה לפי אות ב', יש סדר. אדם רואה דברים, רואה איזה מישהו, עושה למישהו משהו, הוא בא, אומר, איך הוא עושה לו ככה? הוא לא מבין שאתה באמצע הסרט. זה פרק שני, בפרק ראשון א' עשה לב', עכשיו ב' עשה לא', עוד מעט יגיע ג'. הכל מחושב, הכל מדוקדק, אין טעויות. וזה ניסיון. שבן אדם רואה שהוא לא מצליח, וזה ניסיון. ניסיון של אמונה זה ניסיון כל רגע ורגע. וכמה שאנחנו מתחזקים בזה, שבן אדם אומר תודה, אז מה זה הכוח של התודה? תודה זה הכרה טובה. שהקדוש ברוך הוא אומר טובה הארץ מאוד מאוד, עם ישראל רוצים לבדוק. בורא עולם לא לוקח לבן אדם את הבחירה. בורא עולם יכל להגיד למשה רבנו, אמרתי לך שהארץ טובה. וזהו. אבל בורא עולם אומר למשה רבנו, שלח לך אנשים, אין בעיה. אתם רוצים לבדוק, אני נותן לכם בחירה, אתם יכולים לבדוק. כי הבחירה ביד האדם לעשות, בן אדם רוצה עושה, בן אדם רוצה לא עושה. רבי נחמן מסביר את הנקודה של הבחירה. מה זה בחירה? אתה רוצה, אתה עושה, אתה רוצה, אתה לא עושה. זה הבחירה של הבן אדם. יכול לעשות, יכול לא לעשות. ואז הם מגיעים לארץ. בורא עולם לא רוצה שידעו שהם מרגלים. הרג כמה מענקים, ואז יהיו כולם בלוויה שלהם. מה הם התחילו כתרג? מה הם אומרים? ארץ אוכלת יושביה. וואי, כולם שם מתים. התחילו לדבר לשון הרע על הארץ. ומה הם עשו? הם בכו.